מאחלת להם המון המון מזל טוב. יום הולדת שמח. זה לא יום הולדת, מאמי. סליחה, בונה, אני לא מרפסת. אני בת ראשוני, חיתי, אם לא, אם לא, אזכרתי, אם לא, אהלה את ירושלים. לחתונה הטעימה של מושי קרוט ושירן בן שושן הגיעו עשרות אורחים מפורסמים, בעיקר קולגות מהתחום וקולגות מהריאליטי. שניהם חברים מדהימים שלי, ועל כולנו אהבה כזאת, טפו טפו טפו. בניגוד לבדרך כלל, אבל אולי באופן הולם לעובדה שמדובר בחתונה של שף, הפעם הארוחה התקיימה לפני החופה. קודם כל אוכלים, נהנים וזה, ואז ישר נכנסים לחופה רגועים. החתונה הפוכה, אני מפספס את הכל. הפוכה, נגמר האוכל, נשמע. די, נו. יואו, יואו, שאני הולך לריב עם ג'קי. נגמר האוכל. אנחנו, אני בטוחה שלא עוד אוכל בהמשך, לא? לא? נגמר? מה, אין עוד אוכל? אני רעבה. לא אכלתי הרבה היום, בכלל. לברלד בגלגול הנוכחי שלו, זה ממש לא הפריע. אתה הולך לאכול הערב? לא. זה בזה באתי מאוחר, להפסיד את כל ה... הוא אמר שבהתחלה האוכל. הריח קיו. הריח כדור, כמו סרטים צעירים כזה, מגיע, טיק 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 טיק, הריח קדימה. כולם ידיים באוויר, זה משוגע כל מה שקורה פה. בין האורחים כאמור, צמרת השפים של ישראל, ישראל אהרוני, חיים כהן, שלום וברכה, והחברים ממשחקי השף, מירי בועדנה, מאיר אדוני ואסף גרנית, שהגיע עם מתנה צנועה, סיר קטן ומסתורי. יש סיפור מאחורי הדבר הזה? כן, אבל את זה אני לא יכול לעשות. די, נו, קטן. ולא רק שפים הגיעו, גם שי מיקה יפרח, מיטל דרזון, רוני מנה וג'ני צ'רווני באו לברך. חמסה, חמסה, חמסה שלהם הכי טוב בעולם. הממח לאנשים שבעולם. וגם אמיר פי גוטמן ובעלו ינאי, והחברים מהיחידה, רפי אמזלג, אורנה דץ וטעוניה רובל. אני אוהבת את האיש הזה, אלוהים. מושיק ושירן התארסו באוגוסט האחרון, מספר חודשים אחרי שהוא התגרש מאליס, לה היה נשוי כמעט 20 שנה. לפני כמעט חודשיים, הוא ושירן הודיעו על הריון ראשון. אני לא יודע, לא הבנתי מי בהריון שם, אבל מהתמונות. סתם, מושיק, לך על זה. דיברנו בדרך, איך בשנה אחת, איזה מהפך הוא עבר. כאילו אלוקים נגע בו ואמר, אוקיי, מה אתה רוצה שאני אגשים לך? מה אתה רוצה שיהיה לך? הוא אמר לו, אני רוצה אישה, יקבל אישה. אני רוצה ילד, קיבל ילד. הגעתי אולי לאחד מהמקומות הכי גבוהים שאני יכול להגיע. מניסיונכם, תנו לו, זה טיפו שניים בגידול ילדים. לא נהרוס לו, לא נהרוס לו. שיגלה לבד. חבל להוריד עכשיו.